שלום רב לתלמידי ובוגרי ישיבת נווה דקלים באשדוד ולדורותיה, גם בגוש קטיף. פרשת אמור עוסקת באמירה, אמור על הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם. חז"ל לומדים מזה להזהיר גדולים על הקטנים, כלומר מצוות חינוך. במצוות חינוך אנחנו אומרים, אמירה בתורה זאת אמירה רכה, שבאה מעומק הנפש. הגדולים אומרים דברים משמעותיים, דברים מוכנים, וזה נקלט היטב בצורה נעימה אצל הקטנים. חז"ל אומרים במדרש, אמרות השם טהורות. האמירה שלנו היא לא תמיד נקייה, היא לא תמיד טהורה. אמרות השם טהורות זה חלק מעבודת השם שלנו, להביא את האמרות, את האמירה, למדרגה של טוב, למדרגה של טהרה. מרן מפראג מסביר שהדיבור הוא פעולה שמקשרת בין הנפש הנמוכה, בין הגוף לבין השכל לבין הנשמה. ובזה אנחנו נמדדים. כשאדם מדבר מפנימיות נשמתו את הדברים האמיתיים, התיאורים הנכונים, האמרות הן תיאורות, ואז אמור ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים. ולכן אומר המהר"ל, לפעמים כהדרכת חז"ל עדיף לשתוק, כי לא תמיד האמירה נובעת ממקום נקי. אבל כשאדם מרגיש, ואדם יודע, ואדם מתעלה, שהנשמה בוערת בקרבו ומנחה אותו, אז אמרות השם ואמרותינו, בעזרת השם טהורות. שבת שלום.